I bring to Sderot an unshakable commitment to Israel's security. The state of Israel faces determined enemies who seek its destruction. But it also has a friend and ally in the United States. אמרתי לו, תגיד לי, מיסטר אובמה, מה היה קורה? מה אתה יושב אצלך בבית? 11 בלילה, הילדות ישנות. אתה רואה טלוויזיה, ופתאום, in the middle of nowhere, נופל פגז על החדר של הילדות שלך. מה היית עושה? הוא אמר לי באנגלית, I will kill them all. ארגון חמאס ניצל את המצב והתחיל לבנות את הכוח הצבאי שלו. אנחנו הולכים יד ביד, ואני אומרת לו כמה שאני אוהבת אותו. התעוררנו כשאנחנו על הכביש, ואני צועקת להם איפה אפיק. ראש העיר דפק על השולחן ואמר, רבותיי, אני לא יכול להמשיך ככה עם התושבים, אני צריך שתהיה לנו איזושהי התראה. אני חושב שאתה לא עשית כלום כדי למנוע את זה. ואני מרגיש כאב בלב. אני זוכר שזה נצרב לי, איך מדינת ישראל אין לה מענה מול הדבר הזה, והרואה מופע זיקוקים ענק, ואנחנו לא יכולים לעשות כלום. מצאנו מקום ששולט על רצועת עזה, כל פעם שהיו מזהים יציאה, היו צריכים לקפוץ על הכפתור, צבע אדום. זה נתן לנו תושבים רק 15 שניות לתפוס מחסה. קיבלנו 24 רעיונות איך לעשות את זה. הגעתי למסקנה שאני צריך לעשות תירוץ. אף אחד לא חשב שאפשר לעשות את זה. I found a classified file. The request for support by the United States was rejected. האמריקאים נורא נורא סקפטיים. זה יעלה כפליים כסף, זה ייקח כפליים זמן, ויהיה חצי ביצועי. כמה גרם בישראל לסגל חד סדדית מרצועת עזה בלי תמורה. עת לרגיעה ועת ללחימה, ועכשיו הגיע הזמן ללחימה. החלטתי שאני עושה כל מה שנדרש כדי שהמערכת הזאת יוצא לפועל. כולם ברוכים, כולם מתח, אף אחד בערך בדקה שינה בלילה. 5, 4, 3, 1. אמר ארמסטרונג על הירח, צעד קטן לבן אדם, צעד גדול לאנושות. כול העירות של קסאם או גראד, אבל זה צעד גדול לתפיסת הביטחון של מדינת ישראל. כיפת ברזל פועלת ב-100% הצלחה. זה אלקטרוניקה. זה לא בן אדם עם מצבי רוח.